הרגעתי שהקורס שעשיתי בהוצאה של הנשק הוא לא מספיק ויש מה להשתפר. ומשה זה התפקיד שלו, לשפר אותנו. ומרגישים ממש שיפור. כל פעם לפעם יש שיפור ממש טוב. שיפור בלדעת לתפעל את האקדח. להחזיק נכון, לראות נכון, לפגוע טוב. ירי במצבי לחץ, ירי עם דופק גבוה. משהו שאף פעם לא עשיתי. ירי אחרי מחסות, ירי שמדמד אירוע אמת. אז היא שהשתפרתי. קיבלתי כלים להשתמש באקדח. ביטחון עצמי, אין מה להתלבט. זה החיים שלנו, זה החיים של הסובבים אותנו. חיים חשובים מהכל וצריך להשקיע במה שאפשר. כן, גם אני עובד. לומד בלילות, עובד בימים. אבל אפשר להשקיע 4 פעמים, להגיע, לעשות. ממליץ על משה בחום, אני מכיר אותו כבר כמה שנים. הייתי אצלו בכמה וכמה מפגשים, באמת המון המון ידע, המון המון מקצועיות, יחס אישי מעולה. זה המקום, זה האיש.